חברים, כמו כל קבוצה גדולה, גם את גולדסטאף, קטנה אוליגר. קול רייטמן? מישל. אני רוצה כאן מחר דשא 100% סטן. פורמונליזה אורגינל, שטיח קרוקודיל, ספות פרמת בבון. ותשלח מאל אלוי שיתפור 11 תיקי קוטור. אין פה אינטרנט. שתו? הווי-פיי לא מגיע לחדרים. אז תסדר במות מולטי. ממיר קטן, רבולוציה גדולה. גם באינטרנט וגם בטלוויזיה. יהיה לכם ווי-פיי בכל פינה בבית. ותוכלו להקליט בכל ממיר ולצפות בחדרים, בפוויה, בבודואר. נשמע יקר. לצערי דווקא לא. מולטי טריפל עולה רק 279 שקלים לחודש. שלא תשמע את זה. חדש ובלעדי, הוט מולטי, הדור הבא של הטלוויזיה והאינטרנט בישראל, עם מגוון יכולות מתקדמות. ועכשיו, מולטי טריפל רק ב-279 שקלים לחודש לארבעה חודשים המצטרפים להוט. כוכבית 6900 ובאתר. איך המדים החדשים? להתעלף.